אני שירלי גל, הולכת דרך בבית הספר רוח אדמה, שבו גם הייתי תלמידה וממשיכה לנצח להיות תלמידה. באתי לשיעור, לא ידעתי כלום, לא הבנתי, באתי לפגוש, לראות מה זה. אני הרגשתי את עצמי מול המורה באופן אישי, פרטי, מוגנת. הרגשתי שזה אני לבד. יכולתי להביא את עצמי איך שאני עם הכל, באופן שהוא לא מאוים על ידי שום סביבה, או ברגע הנתון הייתי לבד. השיתופים של אנשים הם הרבה פעמים מהדדים אצלי דברים, הרבה פותחים ראייה חדשה אצלי, הרבה פעמים תומכים בדברים, דברים דומים שאנשים פותחים, דברים אולי שמאירים אצלי מקומות שלא שמתם לב אליהם בדרך האחר. אז זה גם תמיכה, אבל התחושה היא שהולכים יחד, אבל כל אחד בדרכו, את דרכו, אחד ליד השני. זה לא קהילה, זה אנשים שהולכים בדרך ביחד ולחוד. הלגיטימציה שהוא נתן לי באותו מפגש, להיות אנושית, לתת מקום לכל מה שאני מרגישה, כל מיני תחושות שלא נתתי להם לגיטימציה, כמו כעס, קנאה, כאלו, מין שהחשבתי כבזויות, ואיך אני אוכל להיפטר מהן ולהיות מעל, הנחית אותי בשנייה אחת. אמר לי, אין לה שום צורך להיות על אנושית, תהיה אנושית. כל זה שייך וראוי ונמצא, קודם כל תקבלי את כל מה שמתקיים. אני בעיקר נפעמת בחיבור האמיתי הזה, החיבור האמיתי בין הרוח לאדמה, ואפילו הרבה יותר אדמה. אנחנו לא עפים לשום מקום, זה לא, אני עכשיו נסגרת בדום, ואנחנו באיזה חוויה חוץ גופית וזה, ויוצאת והכל נופל. להפך, הסקרנות שלי היא בתוך החיים. הסקרנות שלי של הלימוד, והיא גם, ההתמחות היא בתוך החיים, באדמה, מול הילדים, בזוגיות, בעבודה, במערכת יחסים עם עצמי, בחומר, בפרנסה, זה שם, מחזיק אותי במקום הזה שהוא מאוד מדבר את האמת של החיים. דרך החיים, דרך האדמה, דרך המגע, כאילו מזיזים הכל הצידה ונותנים איזושהי נקודת מבט מאוד מפוקסת על עניין, או על יסודות, על האלכימיה, על מפת הפצע, על השערים, מה זה כל שער בין נפרד, עד שמגיעים לעבור בין השערים. ועכשיו, זה באמת, לקראת שנת הלימודים הזאת, שזה המסע אחד, זה באמת, זה כבר ראייה הוליסטית. כי כל פעם שהתמחנו במשהו, אז ידענו שאנחנו פשוט מתרכזים בו. כל הזמן הייתה הבדיחה בינינו, שגיא אין לו מושג, שהוא מתאמץ, הוא בא, הוא נוסע מפה לתל אביב, ואנחנו מקבלים טיפול פרטי. ואמרנו, לא נגלה לו, כי הוא לא קולט את זה. אנחנו גם מבינים שחלק מהדרך הזאת זה לא רק הדרך האישית של כל אחד, באיזשהו שלב זה כבר, זה גם ההכוונה של בית הספר, ואני גם מאמינה בהכוונה הזאת. היא באופן טבעי גם קורית. אוקיי, עשיתי, מילאתי, בדקתי, חקרתי עם עצמי, יש רגע שזה כבר למען, זה כבר עובר החוצה. עכשיו זה, מילאתי את עצמי בשביל לתת לעולם.